אני שמחה ומאושרת לראות אתכם. תודה שהצטרפתם לשיעור הזה היום, והיענות מרגשת. אז אם אתם יכולים רק לכבות את המיקרופונים ולהיות בנוכחות ולהיות פה, אנחנו בהווה, ובאמת אין שום זמן אחר להיות בו. זה רק הרגע הזה, רק ההווה, שאנחנו באמת לא שמים כל כך לב אליו, מרוב שיש לנו אירועים חשובים, תרתי משמע, אירועים חשובים, שאני חושבת עליהם, גם אני לא חושבת עליהם, וזאת אומרת שאני בתקשורת עם משהו, וזה הקורס שאני הולכת ללמד אותו, אני אשמח מאוד ללמד אתכם גם, קורס תקשורת הכרתית, וזה שיעור מבוא שני. והיום אנחנו נשים דגש על התקשורת הלא מודעת, למה אנחנו שמים את האנרגיה הכרתית התודעתית שלנו, ואם אפשר להיות באמת בתקשורת עם זה. זאת אומרת שאני מתחילה מנקודה מסוימת, ולרוב אנחנו לא מודעים שאנחנו בתקשורת. אנחנו לא בתקשורת עם הדבר המהותי, המרכזי ביותר, וזה תשומת הלב שלנו. במה אני מושקעת, במה אני משקיעה. אין לי תקשורת עם זה. איכשהו האנרגיה, האנרציה של החיים, של המחשבות, של הרגשות, סוחפים אותי. וזה נדמה לי שאני בתקשורת, אבל אני נסחפת. כלומר, התודעה נסחפת, הולכת אחרי הנרטיב, הקול שמדבר בראש. ואני לא שואלת איפה אני נמצאת, מה קורה, אלא מזדהה באופן אוטומטי עם כל מחשבה שעוברת במוח. ואני גם לא בתקשורת עם ההשפעה של המחשבה על הגוף שלי, על המצב הנפשי שלי, ולרוב אני בתוך זה. וכשאני בתוך מצב מסוים, מצב רגשי, בוא נאמר, אם אני מדברת שאני מרגישה פתאום עומס או מתח או כאב, באמת אני חווה גם תקופה מסוימת, מצב ירוד, אבל אני לא בתקשורת עם הגורם והסיבה למצב הירוד שאני חווה, גם אם זה רק נפשי, לא פיזי אפילו. זאת אומרת, כלומר אני בתוך זה. אז מה אני עושה? איך אנחנו יוצרים מרחב? כי אני אומרת, רגע, אני לא יכולה לעצור כל רגע ולשאול מה קורה איתי, כן? יש לחיים זרימה, יש אירועים בחיים, אני לא יכולה, גם אין לי זמן, יש חיים מורכבים, יש משפחה, יש עסק לנהל, אין לי זמן לעצור כל רגע ולשאול מה קורה איתי. ומה שאני אלמד בקורס זה באמת את ה... ליצור קשר עם המרחב הזה, כדי שבכלל לא תהיה שאלה של המיינד. כלומר, שאני יודעת מה קורה איתי גם בלי לשאול את השאלה הזאת. יש פה תקשורת, כשאנחנו מדברים על תקשורת, אנחנו חושבים על מילים, על מחשבות, ויש פה הרבה מעבר לזה. יש פה תקשורת הכרתית, שאני פותחת אותה, וזה אנרגיה. זה גם קשור לאינטואיציה, כי אנחנו יודעים דברים לפני שהם עולים כמחשבה, וזה מדהים. אז איך אני יכולה להיות בקשר עם הממד הזה, ואז זה לא עובר דרך הערוץ של המחשבה, שעוד פעם אני מאבדת בעין איזשהו מידע, ואני מתחילה לחשוב עליו ולהסתכל עליו, וזה לוקח ממני הרבה אנרגיה, ואינטואיטיבית אני מחוברת לידע. כלומר, אני לא יודעת למה אני קמה ואני עושה את הדבר הזה, אבל אני עושה את זה, וזה מרגיש לי טוב, כי הגוף שלי לא נדרך, הוא לא בלחץ, אני לא מאבדת אנרגיה. אז יש כמה שאלות שבהן אני יכולה להעמיק
ולהביא יותר מודעות דרך הגוף, כי הגוף הוא הבסיס, הוא א' ב', הוא מדבר איתנו כל הזמן. אז איך התקשורת לא מעמיסה עליי? היא לא עולה למחשבה. זה לא שאני כל הזמן שואלת את עצמי קונספטואלית, אז איך את מרגישה עכשיו, ואיך הגוף שלך מרגיש עכשיו, ומה קורה איתך, ואין לי נשימה, כי יש איזו בקרה שכלתנית, חיצונית, כאילו חיצונית, כן? במקום זה אני בתקשורת נוכחת, ואני מרחיבה את החישה, את כלי החישה. זה כאילו שאני פותחת חושים פנימיים, פורסת אותם, ואני נותנת למידע להיקלט. אני גם מלמד הרבה תרגילים איך להרחיב את שדה הראייה, לדוגמה, שאני לקלוט יותר מידע מבלי שזה יעיק עליי. פשוט ככל שאנחנו מרפים, והכוונה שאני פחות מגיבה לכל מה שקורה במוח, במים, ואני אומרת, אוקיי, בסדר, אני לא יכולה להתייחס כל כך לכל הדברים ולהסתכל עליהם, זה יותר מדי עומס על החושים שלי. יש אנשים שסובלים מהפרעות קשב וריכוז כי זה עומס, יש הרבה מידע שמגיע והם מגיבים לכל דבר, כן? יש תגובה אפילו רגשית ופיזית, זה לא חייב תגובה מחשבתית שאני חושבת על זה. אני מגיבה לזה, ואני מגיבה לזה, ואני כל הזמן באינטראקציה. אז איך קולטים בלי להגיד? זאת אומרת, איך פורסים, נפתחים כמו לוטוס, ואז החושים שלי קולטים יותר מידע, הם יכולים להכיל יותר מידע, וזאת התקשורת, כי אני לא מאבדת בלנס, אני לא ריאקטיבית, אני לא עוברת ממצב למצב, אלא אני פה, אני האמצע, כן? אתם, התודעה. כשאני אומרת אני, הכוונה לאתם, כי אנחנו כולנו אותו מרחב, אותה תודעה, וזאת התודעה, היא מסתכלת, היא מתבוננת. זאת אומרת, הם נוכחים, אבל לא חושבים על זה, ויוצרים תקשורת עם הגוף, עם הנשימה. אז בואו נעשה את זה ביחד. ושימו לב לגוף שלכם. בעצם זה שאני אומרת, שימו לב, אנחנו כבר יוצרים תקשורת. מי זה? מי שם לב? כן? יש פה מישהו ששם לב, כן? הוא שם את הלב שלו, הוא מסתכל, הוא נוכח. וזאת התודעה. היא לא קונספטואלית, אני לא חושבת על המישהו הזה, אני פשוט שמה לב. אז שימו לב לגוף שלכם. מה קורה עכשיו? מה קורה איתכם ברגע זה, בלי לענות? אל תענו על השאלה הזאת, אלא תחוו את האנרגיה. אם יש לכם, כן, בתוככם, אתם מרגישים איזושהי תנועה בתוך הגוף, ומשהו שאתם חווים ומרגישים את זה, בדרך כלל, כן, הגוף שלכם, אתם רגילים שיש אזור בגוף שהוא יותר רגיש, יותר מגיב כשאתם שמים לב אליו, אוקיי? אם זה מרכז הבטן או הלב שלכם, תהיו ערים. כשאתם שמים לב לגוף ברגע זה, אוקיי? מה מתעורר? איזה חלק בגוף שלכם מתעורר כרגע, ראשון? אצל כל אחד זה אחרת. אני מתארת לעצמי שיש אנשים שירגישו פתאום את הלב, את הגב, את הראש, את העורף. אולי אתם תרגישו, זה יעבור מאיבר לאיבר, מאזור לאזור. אבל חשוב ש... שימו לב, כן? תיצרו את התקשורת. כשאני שמה לב, אני יוצרת תקשורת. שזה לא יעלה למחשבה, רק תחושה.
ואם אתם עם עיניים פקוחות, אתם יכולים ככה להסתכל, לרפרף עם המבט אל המקום שאתם נמצאים בו. וכבר להרגיש אם יש שינוי התמרה באנרגיה שלכם. האם אתם פחות במיינד ואתם יותר במה שנקרא באנגלית alert stillness, בתקשורת, ערנות, אתם ערניים, אבל שקטים, כן? זאת לא ערנות של תגובה, שיש בה קופצת לי משהו, קפיץ אותי, כן? אלא אני נחה, אני ערה, אבל רגועה. בואו נהיה רגע בדממה, תהיו עם עצמכם ותרגישו את המרחב מסביבכם ואת הנשימה. וזו התקשורת הכי נגישה, הכי ישירה. זה אתם והגוף שלכם, אתם והסביבה המיידית שלכם. ואם אתם מתייחסים לזה כאל אירוע, זה אירוע. אולי המיינד יגיד, זה לא אירוע כזה חשוב, אני בסך הכל יושבת על כיסא, שותה קפה, מקשיבה לשיעור. זאת אומרת שהמיינד, כן, הוא שולח את הציונים, אם האירוע הזה משמעותי או חשוב, שווה לזכור אותו. ואני גם ערה לזה. ולאט לאט אני אומרת, בעצם זה אירוע, אני יושבת, אני חיה, אני יושבת על כיסא, אני מקשיבה לשיעור. כלומר, אפשר לומר את זה, אבל כמובן שאתם יודעים את זה גם בלי לשים את זה כמחשבה. אתם מזהים את הנוכחות שלכם, בלי לחשוב על זה, זה מדהים. כך שאני מזהה את המקום שאני נמצאת בו, וואו, בלי לחשוב. זה אומר שאני בעצם לא רק המחשבות שלי, לא, אני לא תלויה בחשיבה כדי להתמצא, כדי להיות. אז יש פה רובד של מחשבה ויש פה רובד עמוק יותר. אקארט טולה קורא לזה האני העמוק, the deep eye, כי הוא לא אומר שהוא לא אוהב לחלק את זה לאני עליון או אני תחתון, כאילו מראה על איזשהו ערכיות. לא, הוא לא אמר שהוא לא אוהב את זה, הוא פשוט אמר שהוא לא מעדיף לדרג את האני, כי אני עליון, אני תחתון, או אני אבל יש אני עמוק. הוא קורא לזה essence identity, כלומר המהות. אנחנו יכולים גם לא לכנות את זה בשם, אבל באמת להרגיש את זה מתוכנו, שיש פה הכרה רואה, היא לא תלויה בנרטיב, היא לא תלויה בסיפור, אבל היא יכולה בהחלט לתקשר את מה שקורה איתה ומסביבה, והיא תזהה מה שקורה לה גם בלי לתייג ולהגיד, אוקיי, אני יושבת על כיסא ואני מקשיבה לשיעור. אז יש פה הכרה רואה. אז התודעה רואה, והמיינד חושב, הוא חושב על מה שהתודעה רואה. ואז אני אומרת, אוקיי, אז איך זה בעצם יכול לעזור לי בחיים? כי בכל זאת, אני צריכה להגדיר לעצמי דברים, כוונות, רצונות, יעדים. אני לא יכולה לעשות את זה בלי מחשבה, נכון? כן? אני צריכה לחשוב על זה. וכאן כשנוצר הקשר בין חשיבה לתודעה, והמחשבה כבר לא מסייטת את התודעה, כלומר, היא לא הופכת את התודעה לעלה נידף שרץ אחרי כל מחשבה, אחרי כל חרדה, אחרי כל קושי, ותלוש מההווה, הוא בכלל לא נמצא בהווה. המחשבה משרתת את התודעה, כלומר, כשאני חושבת על העתיד בלי פחד, אלא אני אומרת, יש לי כמה אופציות
אני מתחברת אינטואיטיבית לנוכחות, לשקט הפנימי, ואז המיינד משרת את התודעה, ואני יכולה לתכנן תוכניות שלי בעתיד בלי הפחד, בלי העומס. כן? אני אומרת, העתיד זה דבר מקסים, לתכנן את העתיד זה דבר נהדר. אבל זה לא עתיד שגורם לי להתנתק מהגוף ולהפסיק לתקשר עם הגוף, ובעצם גורם לי לחלות, וגורם לי להרגיש כאב, כי אני כל הזמן בדאגה ובמתח מה יהיה. זה כבר לא תכנון, כן? זה מחשבה שלוקדת את התודעה בחרדה מפני מה יהיה, אוקיי? לא יהיה לי מספיק כסף, לא יהיה לי... מה הולך להיות כאן? אני לא יודעת. והגוף צועק, כי אני ממש בנתק. הגוף צועק כי הוא רוצה להחזיר אותי אליו. כלומר, שאני אחזור להתייחס לגוף. כן? וזאת הסיבה שמתחילים להופיע כאבים ולחצים. כי הגוף רוצה את תשומת הלב של התודעה. אז הוא לא יודע לדבר חוץ מתחושות וכאב. הוא אומר, אוקיי, עכשיו תקשיבי, תחזרי להווה, תחזרי להתייחס אליי. האנרגיה שלך היא בגוף, היא לא בחרדה, היא לא במחשבות, והדאגות נותנות לנו אנרגיה מסוימת, כי כשאני בפאניקה אז אני באנרגיה. אז אני לוקחת אנרגיה, כן, מהדרמה, מהדאגה, מהחרדה, אבל כל אנרגיה שאני מקבלת מהחרדה ומהפאניקה, אני מאבדת, והגוף מושפע מהכימיקלים שזורמים במחזור הדם, ואני מאבדת איזון, והתודעה כל הזמן רוצה לחזור לאיזון. וזה לא איזון סטטי, זה איזון דינמי, כלומר אני באיזון והתפתחות. כן? זה לא אומר שאני מקבלת את ההווה, ואני ברגע זה, ואני בתקשורת עם הגוף שלי, ואני יודעת איך המחשבה משפיעה עליי, אז זהו זה, אני הגעתי ליעד, ואני לא צריכה לעשות שום דבר, כי אני נוכחת, ובעצם אני לא רוצה כלום, כי אני מאוד מסופקת במה שיש לי עכשיו, אז אני לא רוצה כלום. אבל זה לא כך. התודעה רוצה להתפתח, היא רוצה שנתקדם, היא רוצה שנתעורר, שנלמד, ואנחנו תלמידים נצחיים, ואין יעד, יש תנועה. אז אני מעמיקה נוכחות, ובעצם אני פתאום מרגישה שאני סקרנית ללמוד משהו חדש, או אני רוצה ליצור משהו חדש. אני רוצה לתת. ומתחיל פה תהליך של מעבר בין דאגה, דאגה הישרדותית שבה אני פועלת עבור עצמי בלבד, לנתינה יצירתית. אני שואלת איך אני יכולה לתרום, מה אני יכולה לתת, לעזור, והתודעה מתרחבת, כי אני מרגישה שאני לא נחה במקום שלי, באזור הנוחות, אלא אני שומעת איזושהי קריאה פנימית, וזה לא משנה באיזה תחום אתם עוסקים או נמצאים, אבל אתם מגלים שבעצם אתם הולכים להביא ערך לתוך החיים שלכם, לתוך התחום שאתם עוסקים בו, וזאת הנוכחות. זאת אומרת, אנחנו כולנו מולידים מתוכנו את הנוכחות, את האור הזה, את השקט הזה, את החיבור לתודעה. אנחנו מביאים אותה, ואנחנו מביאים את זה לתוך החיים, וכאן אנחנו נמצאים. כלומר, אני יודעת שאני נמצאת בהווה, ואני יוצרת תקשורת עם אנשים, ואני מביאה ערך מוסף לתקשורת הזאת, את הנוכחות, ויש לזה השפעה טובה, היא מיטיבה, כי אנשים לא חווים ממני לחץ, מתח, היסטריה, דאגה, קושי, הם נעים להם, הם מרגישים טוב, ואז הם בעצמם שואלים, מה זה? זה מעניין אותי, זה מרתק אותי, אני גם רוצה להיות כמוה או כמוהו, והם נפתחים. ואנחנו מתחילים להיות בתקשורת עם, כשאנחנו מתחילים להיות בתקשורת עם עצמנו, כן? אנחנו מתחילים להיות בתקשורת עם הסביבה, לא מתוך הקונספט
הפרטים שלמדנו, כן, אלא מתוך מה שקורה עכשיו. זאת אומרת, אין לי גרורות מהעבר, אני אומרת, אוקיי, נשים הם, אי אפשר לסמוך עליהם, אין לי דרך לתת אמון באף אחד, הם כאלה רעים, לחוצים, ואני שמה את ההגנות שלי, אלא אני יוצרת קשר מתוך נוכחות, אני לא יודעת מה ילד הרגע, אבל אני חשה, יש פה אנרגיה, יש פה דינמיקה, וזאת לא, זה לא המיינד שכבר משפיע ומוביל את התודעה, אלא התודעה היא זו שמובילה את המיינד, ואז אין את הקולות רקע של המוח ההישרדותי שכל הזמן אומר, לא יודע, אני לא מרגיש את זה, אני כן מרגיש את זה, הם לא, איזה מין אנשים נמצאים כאן, איך את מתבטאת, איך את מדברת, הם איתך, הם לא איתך, כן? יש מין זמזום רעש תודעתי, הכרתי, הוא לא הכרתי, כי אנחנו לא מודעים לזה, הוא כל הזמן מנתב את ההתנהגות שלנו, את התקשורת, ומוריד אותנו אנרגטית. זה לא פלא שאנחנו מגיעים הביתה מותשים. המיינד לוקח המון אנרגיה. ההתעסקות הזאת בדינמיקה, באינטריגות, באנשים, בחדשות, כן, אנחנו כל הזמן ברעש. וזה נדמה שאין לנו קיום בשקט. זאת אומרת שלא רק שאין לנו קיום בשקט, אנחנו גם לא יכולים לתקשר ולפעול ולהשפיע מתוך השקט הקיומי, הנוכח, התודעתי, בלי התערבות של המיינד, אז איך אני יודע מה לעשות? וכאן בקורס אני אתן לכם הרבה כלים להתחבר לאינטואיציה וגם לסמוך עליה. הרבה מהאינטואיציה מגיעה מהגוף. וזה לא רגש כמו תחושה שאני נותנת באמון. אני יותר יותר מאפשרת לעצמי להתנהל מתוך נוכחות ופחות מהמיינד. כלומר, פחות מהקיבעון, התבנית. אני פה, אני נוכחת. כן? כלומר, זאת התודעה שנוכחת. זאת אומרת, כשאני מקשיבה למישהו שמדבר, אני לא ישר חוזרת למיין שלי ומחכה לרגע שאני אגיד משהו, ואני מנסה לכפות את הדעה שלי, אלא אני ממש ממש נוכחת. וזה הרבה יותר אפקטיבי, כי אני יוצרת באמת תקשורת, גם עם עצמי וגם איתו, גם עם הבן אדם שאני נמצאת איתו. ואני גם לא יודעת איך אני עושה את זה, זאת אומרת, אני מאפשרת לזה להתהוות. ואז עוברת אנרגיה בינינו. ואז הבן אדם רואה שאני רואה אותו, הוא רואה שאני באמת מקשיבה לו. ואני לא מכניסה את הדעות שלי ומנסה לקפות עליו, לשלוט בו. אני באמת רואה אותו, ואז משהו בו קורה, כלומר, הוא אנרגטית מגיב אחרת, הוא גם פותח פתח. ואז כבר יש שני אנשים נוכחים שיוצרים תקשורת עם עצמם, ואחד עם השני בו זמנית. ואני גם מדבר על זה הרבה, איך אנחנו מעמיקים, יוצרים את התקשורת הזאת עם בני המשפחה שלנו. ועם חברים שלנו, ואנשים שאנחנו עובדים איתם, ולא נקלעים או מתגלגלים לדפוסים שלהם ולדפוסים שלנו, מה שאנחנו כבר מכירים. אין דבר יותר מרגש מלפגוש אדם קרוב אליכם, בן זוג, או אבא, אמא, אח או אחות, שהם ככה, בצורה נוכחת. ממש לראות אותם, אני חוויתי את זה וזה מאוד מרגש. זאת אומרת, לא באתי עם התבניות חשיבה, אלא ממש נפתחתי להקשיב ולראות, כאילו אני, אין משקעים מהעבר, כאילו אני רואה אותם בפעם הראשונה. זה לא פשוט, כי זה מעלה הרבה רגש, רגשות שנמצאים שם. אבל זה אחת החוויות המדהימות. המשמעותיות ביותר שהיו לי כשאני פגשתי את ההורים שלי ככה, מתוך קשב פתוח ונוכחות.
והקשבתי לעצמי, הקשבתי להם, וראיתי אותם כבדה, כבני אדם, כהורים. ראיתי אותם מעבר לתפקיד ומעבר לזיכרון, מעבר... לא היה באותו רגע איך שהגוף נכנס, אנחנו מרגישים פיזית את הדמות הזאת. כשאנחנו פוגשים מישהו, יוצאת מאיתנו איזושהי דמות, איזו אישיות, כן? ויש אנשים שאנחנו, יותר נעים לנו עם עצמנו לידם, כי הם גורמים לנו להרגיש טוב עם עצמנו, ויש אנשים שלא. יש אנשים שאנחנו לא מרגישים טוב עם עצמנו. אז איך מתגברים? גם זה נלמד בקורס. איך אני יוצאת מההשפעות האלה? כי הן באמת רגשיות, מחשבות רגשיות. אז במקום להיגרר אחרי התנהלות של אותה דמות שיוצאת ממני בגלל, כן, שהאור, האנרגיה שאני נמצאת ליד מישהו גורם לי להרגיש לא טוב עם עצמי, אז איך אני יוצאת מהמעגל הזה ובעצם מעמיקה נוכחות והופכת להיות כוח משפיע. במקום להיגרר אחרי אנרגיה של מישהו אחר, אני נשארת במרכז שלי, באנרגיה שלי. אני עדיין מרגישה בבית, ולמרות שאני ערה שיש פה איזושהי בעיה, או קושי, או אתגר, הנוכחות שלי לא מתמוססת. כי אתם תרגישו נורא טוב בשיעורים, ובאמת תרגישו עוצמה ונוכחות, ואז כשתצאו מהשיעור, הנוכחות תתמוסס, כי האנרגיה של התודעה הקולקטיבית היא עדיין חסרת מודעות, עדיין נמצאת בתוך החשיבה, ואני מאבדת את הנוכחות שלי, ואופ, אני נשאבת לתדר, אם זה של בן אדם שמאוד מוטרד, ויש לו גוף כאב גדול, או שזה... שזה החדשות או הסביבה. אנחנו נתרגל הרבה את הנושא הזה של להרגיש בבית, בכל מקום, ולהשפיע את האנרגיה שלנו. זה לא יכול לקרות מבלי שיש לי עם עצמי תקשורת עם הגוף, כי הגוף הוא הבסיס, ויש לי תקשורת עם הרגשות שלי, בלי לשפוט אותם, כן? אם יש לי רגשות לא נעימים באותו יום ואני מרגישה פחות נוכחת ופחות בבלנס, אני לא שופטת את זה, אני מזהה את זה. אז במשקל, כן, במשקל המאזניים בין רגשות ומחשבות, והגוף עומד באמצע, כן? אנחנו נדבר על זה הרבה, איך לסנכרן את הכלים של התודעה בין שזה יעמוד בבאלנס, הרגשות, המחשבות, הגוף. ובעצם על זה צופה התודעה, אבל התודעה היא לא ישות שכלתנית שצופה מבחוץ, היא צופה מבפנים, היא צופה מתוך החוויה. כי אני מזהה את הכאב שאני מרגישה עכשיו, ואני מזהה גם את שמוח שלי שיפוטי, כי אני לא חושבת על זה, כאילו... למה את רוקה? איך את מאפשרת לעצמך? למה את נותנת לאנשים לדרוך עלייך? כן, אני שומעת את זה, ואני מרגישה את ההשפעה של הגוף, איך הגוף מושפע מהמחשבות האלה, אם אני, פתאום, יש לי כאב פיזי בגלל המחשבה הזאת, ואני לא שופטת את זה. זו התבוננות חמה, אני קוראת לזה התבוננות חמה, כי זה לא אנליזה, אני לא עושה התבוננות קרה, ואני אומרת, אוקיי, אני, זה לא טיפול פסיכולוגי שאני צופה על עצמי ואני מנתחת את זה. זה לא עוד מיינד ועוד קונספט. זו תקשורת מאוד חמה ומאוד דינמית, כי היא גם משתנה מרגע לרגע. ואז אין לי את הרגע הקודם. כלומר, אם היה... מקודם הרגשתי שאני חזרתי לדפוס של ריצוי, אני מרצה אנשים, כן? כי אני לא רוצה להתעמת איתם. וחזרתי לדפוס הזה,
ואז פתאום העמקתי נוכחות, ואני אומרת, וואו, אני... אוקיי, אני ריציתי מקודם, לא הייתי כנה, אמרתי כן, למרות שלא רציתי, אבל עכשיו אני ערה לזה, עכשיו אני רואה את זה, ואני ארים אליה טלפון, אני אגיד לה, תשמעי, אני מצטערת, אבל אני לא יכולה לבוא אלייך עכשיו. וזהו, ופתאום אני אומרת, אבל למה היה לי את הדפוס של הריצוי? למה חזרתי לזה? כלומר, פתאום המיינד מתעורר ואומר. והנוכחות היא דינמית, אבל זה לא משנה למה, הרי מה את עכשיו? עכשיו את מרצה? לא. מה עשית? התקשרתי להגיד לה שאני לא יכולה לבוא, יופי. זאת התקשורת, כי אני מתעדכנת במה שקורה איתי ברגע זה. זה כבר לא מעניין אותי למה ריציתי, אני מרצה? לא. אוקיי? אותו דבר, היה לי שיחה עם מישהו והתפרצתי עליו בצרחות, ומה שאני מרגישה ממש לא נעים מזה, ופתאום אני מביאה נוכחות ואני אומרת, וואו, הוא הפעיל אצלי גוף כאב, אני לא סתם צרחתי כי... הוא נגע לי ממש בנקודה כואבת. הוא לא התכוון לזה, הוא גם נבהל מזה, כן? ועכשיו אני מעמיקה נוכחות, אני מתקשרת להתנצל, אני אומרת, סליחה, זה לא קשור בך. ואני סוגרת את הטלפון, ואז אני אומרת, אבל למה התפרצתי עליו? מה קרה? זה לא בסדר. ומה יקרה אם אני אחזור על ההתנהגות הזאת שוב? כן? זאת לא ערות, זאת לא נוכחות, כי עוד פעם, אני שואלת את עצמי מה קורה איתי עכשיו. וואו, עכשיו אני עברתי איזשהו שלב. כלומר, אני נוכחת, אני הרבה יותר רגועה אחרי שהתנצלתי. אני לא מכניסה תכנים שהם לא בזמנם. כשאני בתקשורת הכרתית, כן? אני כן יכולה להשתמש, כשאני מתבוננת על מציאות שהייתה בעבר, כל מיני כאבים לא ברורים בגוף, ואני מעמיקה נוכחות, ואני רואה פתאום איזושהי תמונה מהעבר, משהו שקשור בי ובאימא שלי, ואני כבר בתקשורת הכרתית, אני יודעת שברגע זה אני מקבלת מידע מהתת מודע. והמידע הזה כנראה קשור לכאב, אז אני יכולה להשתמש בעבר כדי לרפא כאב בהווה. וזה מה שאני עושה ברגע זה, כן? אני מתחברת לעולם הנפשי, הרגשי, לעולם הדימויים שלי, לזיכרונות, ואני פותחת פתח כשאני מעמיקה נוכחות. אני משתמשת באינטואיציה, כאילו התמונה. והמיינד בחוץ, הוא לא מתערב בזה, הוא פשוט נוכח, כן, ביחד עם כל כלי התודעה. ולכן התקשורת היא קצת שונה. זה לא תקשורת שנשענת על המיינד ועל המילים. זו תקשורת שהיא הרבה יותר אינטואיטיבית וזורמת ומשתנה. ומה שחשוב זה שאני בודקת אם היא אפקטיבית, כלומר, האם כשאני בתקשורת הכרתית, אני גם חווה את ההשפעה של הדינמיקה, של הקשר שאני יוצרת בהווה, ברגע זה, עם המצב הכי עדכני שלי עכשיו. וזה מה שאני מקבלת, כן? אני מקבלת, והאנרגיה, האנרגיה עולה, כלומר, הנוכחות עולה. זה האינדיקציה שזה עובד. כלומר, אני לא חוזרת למיינד, אני לא מתבלבלת, אני לא מבולבלת. אני לא הולכת סחור סחור ומתחילה להרגיש כבדות, דחיסות. אלא אם אני מרגישה כבדות ודחיסות, אני יודעת שהגוף שלי מאותת לי לחזור לנוכחות. אני רואה אם המידע התקדי הזה מביא לי הקלה ופתאום אני מרגישה יותר קלילה. וקלילה, קלילות, זה סימן שכוח הנוכחות עולה, כי אני באיזון,
אין צד שמושך למטה, ואז אני מרגישה כבדות כי יצאתי מאיזון, אני נוטה בצד אחד. אני מתחילה לנשום יותר טוב. אני מרגישה ערנות, פחות מושפעת מהמחשבות שרצות לי במוח. יש מצבים שאתם תרגישו עם התנגדויות, כי זה האגו, הוא מנסה להתנגד בכוח לחופש הזה שאתם מעניקים לעצמכם. אנחנו, תתפלאו, אנחנו מרגישים שייכות למצבים שאנחנו רגילים אליהם. ופתאום יש את השפע הזה, והשוני, והתקשורת ההכרתית, והנוכחות, ואני מרגישה אנרגיה, וטוב לי, ואז האגו נכנס, הוא אומר, אבל מה יקרה אם זה אשליה? גם זו דרך לזהות, כשזה הופך להיות דחוס, האגו מתעורר. הגוף הוא שותף מופלא לנוכחות, הוא יעזור לכם, הוא יעזור לכם לשנות את האנרגיה, כן? ואתם תרגישו שאתם לא מאבדים, אתם לא מתבלבלים, אתם הרבה אנשים נבהלים פתאום שזה קל, איך זה יכול להיות? אני כאילו מאבדת אוריינטציה, אני יכולה גם להיות נוכחת במצב הזה, אוקיי, בסדר, יש לי חוות דעת. אני מקבלת אותה, כן. אני יודעת שתנאי לחרדה זה חיים. כלומר, זו תודעה. הרי כל מצב רגשי שמתעורר בי, מאחוריה יש חיים, תודעה. מאחורי הסיטואציה יש הכרה, נוכחות. אני פה, כן? אז יש בי מצב חרדתי, אני בתקשורת עם זה. אני לא החרדה. יש לי מצב. והתקשורת שהיא תשומת לב נוטה יותר ויותר לאני העמוק שנמצא מתחת לתנודות האלה. כי התנודות נמצאות מעל פני השטח, אבל העומק הוא נצחי. ואני חוזרת לעומק. ואני לא, זה לא מדחיקה ואני לא דוחה רגשות. כשאני בעומק, אני לא מדחיקה אותם. אני גם לא פוחדת לפגוש את הכאב. אני לא מצמידה אותו לאיזה ערך או זהות, הצלחה או כישלון. אני אומרת, אם פתאום מתעורר בי גוף הכאב, ממש, כן, אני חווה כאב. אני לא משייכת את זה לזהות שלי, אני לא אומרת, את נכשלת. את לא אמורה להרגיש כאב. אני יוצרת עם זה תקשורת. שואלת מה עומד מאחורי הכאב הזה ולמה הוא צף עכשיו. ואני קשובה לגוף, והגוף אומר לי, הוא מדבר איתי. ואיך אני יודעת שאני נוגעת נכון? אני עובדת נכון, שפתאום מידע מגיע עם הכאב, אולי תובנות, ואז יש הקלה או השלמה. וכשיש הקלה, כשיש השלמה, זאת אומרת שאנרגיה חדשה נכנסת, כן? וכוח הנוכחות שבי עולה, ואני מתקשרת נכון, בצורה מדויקת יותר, כי יש לזה השפעה. אז אני לא מדחיקה, אז קוראים לזה התמרה. אני עושה פה שיפט. זאת אומרת, אותו כאב דחוס, כן? אני מעמיקה נוכחות, אני שואלת על מה אתה עומד, מה אתה רוצה לגלות לי. ויכול להיות שאני רק מספיק שאני מעניקה לכאב תשומת לב, הכרתי, והכאב עובר. גם בלי לשחרר במידה, פשוט אני מרגישה שכל מה שהגוף רצה או הנפש רצתה זה את ההתייחסות שלי ברגע זה. זה הכל. כלומר, שאני אצא
מזרם החשיבה, מהדאגה או מהלחץ, תפס אותי שאני אולי אהיה יותר נעימה ונחמדה לעצמי, פחות קשה עם עצמי. אנחנו גם נסתכל הרבה על האופן. מה שאנחנו כמעט לא רואים זה איך אנחנו מדברים לעצמנו, איך אנחנו, איזה מערכת יחסים יש לנו, מה זה הקול הזה שמדבר לנו במוח. וזה הרבה, זה מסע מדהים, כי הוא מאפשר לנו להכיר את עצמנו, לא את האני הנרטיבי, אלא רובד עמוק יותר, חי יותר, שהוא הוא קסום. הוא קסום כי זו אותה תבונה שעומדת מאחורי כל המציאות שנוצרת, כל צורות החיים. הן התנועה הזאת של ההכרה, של התודעה שמאירה, מסתכלת מתוך העיניים שלנו, אותו כוח קיים בכל יציר נברא, כן? אנחנו מרגישים את האנרגיה מהעצים, מהטבע. היא מאוד מאוד נוכחת כשאנחנו יוצאים לטבע, אבל זו אותה אנרגיה שקיימת בנו. אז איך אני מביאה את עצמי לקרון מהאנרגיה הזאת, להביא את השקט הזה החוצה? וכשאני אומרת שקט, זה לא אומר שאנחנו בשקט ואנחנו לא מדברים או לא פעילים. הכוונה לחוסר רעש פסיכולוגי, מנטלי, קונספטואלי, שכל הזמן מזמזם לנו במוח ומפזר את הנוכחות. כשהתודעה שלי לחודה הולכת אחרי כל מחשבה, בעצם הנוכחות מתפזרת. כן? כמו אגם מים, הנוכחות, כמו אגם, כמו שהוא מראה, כן? אגם צלול כמו מראה, ומשקף את השמיים אחד לאחד, ואז פתאום מגיעה מחשבה ומתחילה כמו אבן שנזרקת, ואז יש אדוות, ועוד אבן נזרקת, והמראה הצלולה הזאת, האגם הזה מאבד, כן? את הצלילות, ואז יש כל הזמן גלים ותנועות ותדרים והפרעות ורעשים. אני רוצה למצוא את השקט הזה, שזה לא היעדר פעילות, זה לא היעדר חשיבה, זה שקט אנרגטי, זה שקט שמחבר אותי, אתכם, לאני העמוק, לתודעה, כך שאתם נפתחים תקשורת שלכם, הופכת להיות אינטואיטיבית, דינמית, פתוחה, פרוסה, אתם לא מתאמצים בכלל. כשאני חושבת על ריכוז ותקשורת ולדבר, זה נראה כמו מאמץ, כן? אני מוציאה אנרגיה ומוציאה אנרגיה ומדברת וחושבת ואז אני סחוטה ואין לי כוח. וכאן קורה ההפך. ככל שאני נפתחת יותר, נוכחת יותר, חוויית המאמץ נעלמת. החושים מתחזקים, הריכוז עולה, ואני לא מרגישה מאמץ בכלל. וזה מדהים, כי אני יודעת, אני מעבירה שיעורים אחד אחרי השני, ואני מלווה ומטפלת באנשים תוך כדי, ואין לי חוויה של מאמץ. אני מרגישה להפך, אני עוד יותר נטענת באנרגיה. ואני אדבר על זה הרבה, מה גורם לנו להרגיש עומס ומאמץ. וזה ההערות של המיינד, שתוך כדי שאנחנו פועלים ועושים בעשייה, אין לנו שקט. יש לנו כל הזמן רעש שמאיר, מוח, מיינד שמאיר ואומר, לא, זה לא בסדר, אולי את לא בכיוון. מה הם חושבים עלייך? אולי הם חושבים שאת טיפשה, אולי... ואני כל הזמן בדאגה ובפחד שאני עושה משהו לא בסדר, שאני מפספסת איזה נקודה שאולי אנשים, כן, אני נכנסת למין קונפליקטים עם עצמי תוך כדי שאני עובדת. אז זה לא ביטחון עצמי, נוכחות איננה ביטחון עצמי, היא ביטחון פתוח, כלומר, זה לא ביטחון עצמי באגו, זה
ביטחון פתוח. כלומר, אני פותחת בכוח התבונתי, שאני לא יכולה להסביר מהו, יש פה אנרגיה מאוד חזקה. וככל שהחושים שלי מסונכרנים, הגוף, כן, החושים זה גוף, חוש הראייה, שמיעה, המוח נפתח לקבל יותר מידע, אבל המיינד והרגש לא מתנגד לזה, הוא זורם עם זה, ואז הכלי מתחזק. זה מה שנקרא, הכלי הופך להיות יותר גמיש, יותר פתוח, ויכול להכיל הרבה יותר אור. אז הקורס ייפתח ב-17 למרץ, בימי ראשון ב-8 בערב. והמתכונת שלו, אני אדבר חצי שעה, 40 דקות, ואחר כך אני אפתח את השיעור לשאלות ולשיתופים. אני אמשך חצי שנה, ואני מאמינה שאני עושה את הקורס חצי שנה כי זה תהליך. זה לוקח זמן להפנים את זה, ולהביא נוכחות, להגביר את כוח הנוכחות. אז לפני שנסיים, בואו פשוט נחזור מאיפה שאתם נמצאים עכשיו, לפה. תקשיבו לנשימה שלכם. תרגישו את הגוף, את כולו, את הכתפיים, את הצוואר. ואם יש איזשהו אזור שהוא קצת מתוח, לא נינוח, תביאו לשם מודעות, נוכחות. תראו אם יש השפעה מרגיעה של תשומת הלב על האזור המתוח או על החוץ. ומה קורה כשאנחנו יוצרים תקשורת פנימית עם הגוף שלנו? הרבה אנשים פוחדים מהשקט, כי הוא מתמלא במחשבות ופחדים. אבל השקט הזה הוא הבסיס. הבסיס לתקשורת הכרתית. תביאו, כשאתם יוצאים מהשיעור, תהיו ערים לקצב המחשבות והתגובות שלכם, רק תהיו בקשר עם זה. כן, האם אתם חושבים מהר, האם אתם... זה בסדר אם אתם חושבים מהר. רק תשימו לב אם יש קשר לקצב החשיבה ולריאקציה בגוף, למתח. אם אתם חווים שינוי בקצב הפנימי, באנרגיה בגוף, כשאתם מביאים יותר מודעות לשקט הפנימי. אתם פחות ברעש. ככל שתהיו יותר בשקט פנימי, תחוו חוויות, כן? תיתנו עדיפות לחוויה החושית, לחושים, לגוף. ככה החשיבה שלכם תתבהר, היא תהיה יותר ממוקדת. אם יש לכם שאלות על הקורס, אתם יכולים לכתוב לי. המון המון תודה שהייתם איתי בשיעור, חיבוק גדול. שיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב, תמר. תודה. ביי. ביי. המון המון תודה. אהבה, אהבה גדולה.